הנוכחי, שמסתבר שהוא נגדנו, בגלל שיש לו כל מיני... גרעין, זה פשוט פסיכי. בגלל שיש לו כל מיני בעיות, אשתו מעלה בכספים, אין לו קואליציה, כמקובל, כמו ההוא חאן בהאג, שהיה אנס קטן וכל זה. אבל תראו דברים שאומר השבוע, ראש הממשלה קודם של ספרד, חוזה מריה אסנר. בבקשה. Pero si Israel perdiese lo que está haciendo, si Israel perdiese lo que está haciendo, no nos damos cuenta del problema que tendríamos en el mundo occidental y en Europa. Sería un problema absolutamente... la conjunción de los dos problemas sería poner al mundo occidental en el borde de la derrota total. הוא ממשיך ומדבר, דברים מה מסקנתך אבל? איך אנחנו יודעים מה מייצג יותר את הציבור הספרדי? או את הציבור האירופאי בכלל? ראש הממשלה הנוכחי לא מייצג את הציבור הספרדי. גם בבריטניה אומרים לנו זה לא, תראה את ההמונים ברחובות. תראה את הסקרים בבריטניה, עכשיו פארג' עכשיו לוקח באינסטנט. אז איך קרה שאנחנו נתקענו בדיוק עם המנהיגים הלא נכונים? קומבינות פוליטיות, כל מיני... אינטרסים פוליטיים. הרי המנהיגים עכשיו באירופה צריכים לרצות, צריכים לקבל קולות של המהגרים. יש כל